טוב, אז סדרה חדשה בטוקבוקה. דרך אגב יש לי את כל העולמות. אוקיי, יאללה, בואו נתחיל. אני אכיר לכם את הדמויות, אני יודעת קצת מועתק, אבל חצי מהדמויות בכלל לא מועתקות. נגיד זה, כן. זאתי לי. זה מועתק. זה לא. כי קראתי לו בכלל בשם אחר. שחר. אפשר לפתוח בדיסקור ככה את החדר שלו. זאת קסם, אני יודעת, גם זה מועתק. וילדים שהם בכלל לא היו. אז אני אביא אותם עכשיו. ואת כל הסדרה הזאת אני עשיתי לבד. לקצת הערכה אני אשמח, כי זה אפילו לא דומה לדברים אחרים שעושים. באמת הרבה פעמים מנסה לא להעתיק, אבל פתאום קיבלתי זה, אבל אז בואו, לא משנה, אנחנו נתחיל. פשוט תביא כזה בעיה אחת. אוקיי, כן, אז אפשר נראה לי להתחיל. בואו נתחיל. מה, לפנות בוקר עכשיו להתארגן? טוב, אני כבר לבושה. אוי, מזל שפתוח. אוקיי. כל החדרים פתוחים, איזה מוזר. טוב, אני אלך למטבח לרגע. אוקיי, אז בוקר טוב, מה, עדיין לילה? בוקר טוב. בוקר טוב. שימו תחתך שיניים. נקבו קצת. ואחריהם נעלו את הדלת שלהם, כי יש להם דברים פרטיים. יצאו ולי חיפתה. מעולה, חביתי. כמה לך ראינו. קסם עותק. קסם. קסם. מה? כן, אמא. קסם, תקשיבי. אני ואבא יש לנו יום עבודה. לי ולאבא יש יום עבודה. ואתם תצטרכו להישאר כאן. לא רוצה. לא בא לי. אני בא איתכם. את לא יכולה. קסם. את לא יכולה. סורי, פשוט זה הייתי צריכה לעשות משהו. אז עכשיו. גברתי הצעירה, מה נראה לך? את לא יכולה לבוא איתנו בכל מקום? כן. אבל תקשיבי, את לא יכולה. את יודעת את זה? היא יודעת, אבל לא רוצה לא לבוא. אני רוצה לבוא איתך לעבודה. מותק, תקשיבי. אני אקח אותך לעבודה ביום אחר. אני מבטיחה. טוב, בסדר. ואני אתן לך חיבוק. אני אוהבת אותך. טוב, אמא, בסדר.
אבל את תקחי אותי בטוח, נכון? כן, אני מבטיחה לך, מתוקה שלי. את היום אולי תצאי עם חברות, תלכי לטייל. את יכולה גם לחזור לישון, אבל... טוב. אני אוהבת אותך, ואני מבטיחה פעם הבאה, אני לוקחת אותך בלי שום בכלל לוקחת. וזהו. טוב מותק? שיחה מאוד כיפית. אנחנו מאחלים בעבודה. כן. אל תשכחי. את עושה ביביסיטר על האחים שלך, כי שחר יוצא. לא אמרתי לכם איך קוראים להם. נויה. יודעים מה? נקרא לה סתיו. סתיו. זאת סתיו. נועם. רותם. רותם כנס. טוב. אז תעשי מה שאמרתי, ואת לא צריכה להיות עצובה, אני אקח אותך. טוב, ממי. טוב, ממי? כן, אמא. טוב, את מאחרת. ביי. ביי. אני אראה לכם שמתי מהדלת דקה. כן, המקלחת שלהם בחוץ, ככה הם אוהבים. טוב, ביי מתוקים. הם הלכו. אני שומרת על כל הילדים. נלך לחדר שלי. אמא, בואו נעיר את שחר. היי. טוב, אתה אמור לצאת עם חברים. אמא ואבא אמורים להביא כסף על זה שאני עושה ביביסיטר. טוב, אני יוצא עם חברים. תיזהרי. את לא נכנסת. היי, אבל... טוב. לא מאמינה שאני ככה לבד. טוב, לפחות יש לנו את 10 מתכונים. עוד מעט נכין מתכון. ואמא ואבא הולכו. והעבודה שלהם זה עד הלילה, אז אין לי מה לעשות. סתיו. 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 בוקר טוב. בוקר טוב, סתיו. רותם. שיניתי לו את השם לרועי. רועי. מה קמתי? רועי הכי קטן, אז בגלל זה הוא נראה ככה. ילדים תחכו לי כאן. טוב, תחכו לי פה, אל תעשו שטויות. אני אלך לשירותים. בואו נלך על החדר. כן, בואו. טוב, אבל זה מסוכן ממש. טוב, בואו. סורי על זה, השמש מצטערת על הרעש. הכל טוב. טוב, קדימה.
נו, אתם באים? שיט. טוב, אבל היא לא נעלה אותו מפה, היי. פיק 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 פיק. גם אני רוצה לקפוץ. די, אבל היא תכעס. מה אכפת לנו? אנחנו רוצים ככה. היא לא תחליט. היא אחותכם הגדולה. היא מחליטה עליכם. אוי, נו. חדר של ההורים נהוי. טוב, בואו נהיה ונשב חזרה בשולחן. סתם ככה. עוד מעט נלך לגן. אוקיי. ילדים, התארגנתם? בואו, אוקיי. קסם, הם כפתו לך למיטה. לא אני. חלק 2